היי, שלום לכולם, אני שלומי, מהנדס אפליקציה וסיסטמטיקס. אני אחראי על כל ההיבטים הטכניים של פתרונות MathWorks לתקשורת אלחוטית ומכ"ם. אישית, אני מגיע מרקע של פיתוח RF. אני עבדתי כמהנדס RF ברפאל, במוטורולה ובאינטל, ובשלוש השנים האחרונות אני קם לסיסטמטיקס, עוזר לחברות תקשורת ומכ"ם במידול וסימולציות בתהליך הפיתוח שלהן. בהרצאה לפניי, רוני דיבר על סימולציות מולטי דומיין בגישה של מודל בייס דיזיין של MathWorks. אני הולך עכשיו להרחיב ספציפית לגבי החלק המערכתי של גישת הפיתוח הזו, שמתחברת בעצם לגישת מודל בייס סיסטם אנג'ינירינג, או MBSE בקיצור. אגב, אחריי יגיע רון, המומחה שלנו לחומרה, ויספר לכם קצת על החלק השני של MBD שמדבר על יצירת קוד HDL מתוך מודל מערכתי והטמעה שלו על גבי חומרה. אבל בינתיים אני חוזר רגע לנושא שלנו, למידול מערכות. אז בהקשר הזה אני רוצה לדבר עכשיו על איך להפוך בעצם את רעיון התכן הראשוני שלכם לסימולציה מערכתית מלאה באמצעות הפתרונות של MathWorks. לפני שאני צולל לתוך מה שהכנתי לכם, רציתי רגע לשאול, כמה מכם מכירים או אולי אפילו עובדים לפי הקונספט של Model Based System Engineering? אני אשמח אם תוכלו לענות על השאלה בסקר שמופיע לכם פה על המסך. ואגב, מה שאני הולך להראות לכם עכשיו זה יכולות די חדשות. אני משער שרובכם תשמעו את זה בפעם הראשונה. אז אם יש לכם שאלה במהלך המצגת, תרגישו חופשי לנסח ולשאול בחלון של ה-Q&A פה על המסך. המומחים שלנו יענו לכם, או שתכתבו ותשמרו את השאלה לסוף ואני אעלה עליה בעצמי. אוקיי, אז בואו נתחיל. תראו, בתור אנשי סיסטם, אתם בטח יודעים שכשאתם באים לתכנן מערכת, בין אם מדובר במערכת תקשורת אלחוטית, מערכת מכ"ם, או אפילו מערכת אוטונומית, החלק החשוב ביותר, החלק היצירתי בתהליך, החלק שבו אתם מפתחים את הרעיון הארכיטקטורה שלכם בעצם, החלק הזה לא נעשה במחשב, נכון? החלק הזה מתחיל קודם כל בראש שלכם. אתם בהתחלה מציירים משהו על חתיכת נייר, או סטיקי נוט כזה, או whiteboard, אולי פשוט מקשקשים איזה משהו על מפית תוך כדי ארוחת צהריים. בכל מקום שאתם נמצאים, כשהיצירתיות מכה בכם, אתם רוצים כמה שיותר מהר לצייר כמה ריבועים וליצור מבנה סכמטי פשוט כזה ברור שמביע את הרעיון המרכזי שלכם. אבל אז הבעיה היא איך חוקרים את הרעיון הזה, איך משפרים אותו, איך מנתחים אותו, ותכלס, איך מוסרים אותו אחר כך לצוות הפיתוח כשהוא על מפית, נכון? עכשיו צריך להעביר אותו למחשב, כי אין ברירה בעצם. אז תארו לעצמכם, מה אם היה אפשר לקחת את הרישיון, את הרעיון הראשוני הזה על המפית, כן, כפי שהוא, ואז להוסיף לו פירוט, לשחק איתו, לנתח אותו, להעביר רעיונות ומידע ממקורות חיצוניים, ואז בסוף להפוך אותו איכשהו למודל מערכתי מלא, שניתן לסמלץ, לנתח, ואפילו להפוך לקוד שיוטמע על גבי חומרה או איזה רכיב אמבדד. אז זה בדיוק מה שה-workflow של MathWorks, שמכונה Model Based Design, או בקיצור MBD, עושה עבור מהנדסי מערכת. שיטת העבודה הזו פשוט מגשרת בין הקונספטים המוקדמים של תכן המערכת, שכמו שמוגדר לפי גישת ה-MBSE, והמודלים שמפתח בעצם הצוות הדיזיין מאותם קונספטים ראשוניים. מה שאחר כך יכול להפוך לסימולציה מערכתית מלאה. כמו שאני עומד להראות לכם, זה מאפשר לכם בעצם לקבל traceability וסינכרון בין שני המרכיבים העיקריים האלו בתהליך הפיתוח, וגם מאפשרים לכם לנתח, לסמלץ ולבדוק את המודל המערכתי הזה על פי מפרט דרישות המערכת. אז בואו נראה את זה במציאות. הפתרון שמאפשר לכם לעשות דיזיין על, בואו נקרא לזה מפית דיגיטלית כזאת, כן? שחברת MathWorks פיתחה, נקרא System Composer. אתם יכולים לחשוב על System Composer כעל מפית נייר חכמה, אוקיי? עליה תוכלו לבטא את רעיונות הארכיטקטורת המערכת שלכם, בתיאור High Level כזה. כפי שניתן לראות כאן מימין, הוא נועד לחכות את הציור על המפית שדיברנו עליו מקודם. לאחר מכן, System Composer מאפשר לכם להפוך את כל אחת מאותן התיבות המסורטטות כאן, לאלמנט עיצובי,
לרכיב מכני, לקטע קוד או מודל פיזי של המערכת. עכשיו אפשר להוסיף פרטים לכל אחד מהאלמנטים האלה. בתוך כל אחד מהתיבות האלה יכולות להיות עוד תת תיבות בתוכן, כפי שניתן לראות כאן. אוקיי? וזה בעצם יוצר היררכיה במערכת שלכם, מאפשר לכם להיכנס, להוסיף פרטים נוספים, קטנים יותר. עכשיו, מכיוון שאנחנו בעולם של MATLAB, אתם תוכלו לנתח את ההתנהגות של המערכת באמצעות סקריפטים של MATLAB. להוסיף ולהשאיר עוד יותר את הסכמה המערכתית, כך שתכלול את כל רכיבי המערכת בסוף. אבל כולנו יודעים מה קורה כשהמערכת שלנו הולכת ונהיית מורכבת יותר ויותר, נכון? היא נהיית מסובכת, מסורבלת, קשה להבנה. אנחנו מאבדים את הידיים ואת הרגליים, באיזשהו שלב כבר לא ברור כל כך מה מתרחש ומי מתחבר לאן. אז זו הסיבה שסיסטם קומפוזר יש את היכולת להקטין את מורכבות המערכת על ידי הפרדת פונקציות שונות או תת מערכות שונות במערכת הגדולה והמסורבלת הזאת שבנינו. סיסטם קומפוזר עושה את זה באמצעות מה שנקרא ספוטלייטינג. אז כפי שתראו, ספוטלייטינג יוצר תצוגות ברורות יותר עבור המפתחים השונים, בהתאם לדומיין שהם מעוניינים לצפות בו. למשל, מהנדס חומרה או מהנדס RF יתעניין בהיבטים שונים של המערכת מאשר מהנדס בקרה או מהנדס מכונות. אז דרך התכונה הזאת של ספוטלייטינג, כל אחד מאותם דיזיינרים יכול לקבל מבט שונה על המערכת. כל אחד יכול לראות רק את מה שהוא מעוניין לראות, בהתבסס על הגדרה מראש לכל בלוק בסכמת המערכת שבסיסטם קומפוזר. ניתן לעשות את זה גם עבור חלקים מסוימים או תת מערכות מסוימות בתוך הדיזיין, שרוצים לראות רק את מה שקשור לאותו חלק מסוים של המערכת. אז בואו נראה איך זה עובד. אז מה שאנחנו רואים כרגע הוא היבט של קומפוזיציה. יש בו את כל מרכיבי המערכת השונים. אבל עכשיו, אם אנחנו רוצים להסתכל על רכיב ספציפי ולמה הוא מחובר במערכת הענקית הזאת, אנחנו יכולים להשתמש בספוטלייטינג. לדוגמה, בוא ניצור ספוטלייט על רכיב ה-Airframe במערכת המל"ט הזו. אז עכשיו, הסכמה הזו מציגה רק את הרכיבים ותת הרכיבים שהגדרנו כחלק מאותו Airframe ומה שמתחבר לאותו Airframe. הנה כאן אתם רואים שלא כל היציאות מחוברות, והסיבה היא שהיציאות שלא מחוברות לא קשורות לתת המערכת הזו. אנחנו יכולים גם ליצור תצוגות ספוטלייט בתוך תצוגת ספוטלייט אחרת, כדי לעקוב טוב יותר אחרי מעבר המידע במערכת. אז עכשיו, יש לנו ארכיטקטורת מערכת משוכללת, אבל איך הופכים את התכן המפורט הזה למודל שאפשר לסמלץ? אז מה שיפה פה, זה שסיסטם קומפוזר מתחבר לסימולינק. אוקיי? אז זה אומר שעכשיו תוכלו לאכלס את הארכיטקטורה הזו בעצם עם מודלים אמיתיים, מתחת לקופסאות הסכמטיות האלה, כפי שרואים פה משמאל. אוקיי, הנה, אתם רואים כאן איפה שכתוב Add Implementation? אתם יכולים להוסיף מודלים ותתי מערכות של סימולינק בין הפורטים האלה. רכיבים אלקטרוניים, תכן בקרה, תכן אנלוגי, פונקציות MATLAB, אוקיי, גם אותם אפשר לייבא. אפילו דיאגרמות של State Flow, שלמי שלא מכיר State Flow זה כלי שמאפשר לכם להכניס לדיזיין שלכם מכונות מצבים, State Machines, כן? או אפשר ללכת בדרך ההפוכה, כפי שרואים פה מימין. אוקיי, אם לכם או למפתחים שאתם עובדים איתם כבר יש מודל סימולינק של המערכת או אפילו רק חלק ממנה, אפשר לחלק את אותו מודל ולשפוך אותו לתוך בלוקים של System Composer, ככה שהכל ייראה הגיוני וברור יותר כשמסתכלים על זה ביחד, אוקיי? ואגב, אם כל המודל המערכתי שלכם כתוב במטלה בכלל, או קוד לגאסי מגרסאות ישנות, או אפילו קוד חומרה, אין שום בעיה. אתם עדיין יכולים לחלק אותו לחלקים פונקציונליים, הגיוניים, לייבא אותו לתוך סביבת MATLAB או סימולינק, ולקשור את אותם חלקי קוד לבלוקים במודל המערכתי בסיסטם קומפוזר. אז אם אתם לא טיפוס שאוהב סימולינק, תוכלו למזער את האינטראקציה שלכם עם הסביבה הזו. אז כפי שאתם רואים, גישת העבודה הזו מאפשרת לכם להיות גמישים מאוד ולעבוד בגישה של טופ דאון מהסימולינק ופנימה לתוך בלוקים ומודלים של סימולינק או MATLAB, וגם בגישה של בוטום אפ, כן? לקחת את הקוד או את חלקי המודלים ולחלק אותם ולהכניס אותם לתוך אותם קופסאות של סיסטם קומפוזר. עכשיו, שימו לב, לא חייבים לאכלס כל בלוק בסיסטם קומפוזר עם מודל סימולינק מתחתיו. אתם יכולים להגדיר בלוקים של סיסטם קומפוזר שאין תחתם שום מודל.
בלוקים שנמצאים שם רק כדי לבטא משהו קונספטואלי במערכת, כמו מספר משתמשים או ממשקים. אפשר אפילו להגדיר את המסמך ICD שלכם, בעצם את כל ה-ICD של כל המערכת שלכם, בסיסטם קומפוזר, שכל ממשק יכול לייצג בס מסוים, או אם אנחנו מדברים במונחים של מטלאב, אז סטרקטים, כן? יש אפילו דרך לייצר מסמך ICD באופן אוטומטי, ישירות מתוך המודל של הסיסטם קומפוזר, בכמה קליקים. אז בעצם System Composer מאפשר לכם לקבל כמה רובדים של הדיזיין, כל רובד והרזולוציה שלו, לפי מה שהכנסתם בפנים, כל זה בסביבת מידול אחת. אז עכשיו, כשיצרנו מודל מערכת מלא, מאותו רעיון על מפית, כן, מה הדבר הבא שאנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים לבדוק את המודל המערכתי הזה, נכון? לראות איך הוא עומד בדרישות המערכת שלנו, כן? אז כפי שאני אדגים, System Composer מאפשר לנו בעצם לחבר בין אותו מודל מערכתי לבין מסמך דרישות המערכת, לבין המפרט. בנוסף לכך, אפשר גם לכתוב טסטים ספציפיים לבדיקת המערכת כולה או לחלקים ממנה, פה באותה סביבה שבה היא מפותחת. לצורך כך יש לסיסטם קומפוזר שתי תכונות נוספות. הראשון מאפשר לכם בעצם לקשר כל בלוק בארכיטקטורת המערכת לדרישה מסוימת במפרט המערכתי. למעשה תוכלו לעשות אינטגרציה של מודל המערכת עם כמה פלטפורמות לניהול דרישות. אתם יכולים לקשר את המודל שלכם למודל אחר. אתם יכולים לקשר את המודל שלכם לדרישות ממקורות חיצוניים. ואתם יכולים לקשר את המודל שלכם למערכי נתונים חיצוניים בכלל. מסמכי דרישת מערכת מגיעים בדרך כלל בצורה של מסמך של מייקרוסופט וורד או גיליון אקסל אלקטרוני או פלטפורמות מיוחדות כמו דורס או TFS. כדי לעבוד עם דרישות ישירות בסימולינק אפשר לייבא את הדרישות מהוורד, מהאקסל, מהדורס וגם לעבוד עם סטנדרט דרישות של REC-IF שנתמך ברוב הפלטפורמות לניהול דרישות. אגב פה אני אשמח לדעת כמה מכם עובדים באמת עם, עם פלטפורמות של ניהול דרישות, עם דורס או עם TFS, נשמח אם תענו פה על, על, על הסקר שמופיע. אוקיי, אז אם הדרישות משתנות במקור, יש פעולת עדכון שמסנכרנת את השינויים בסביבת המודל המערכתי. בדרך כלל, ברירת המחדל היא להתייחס לדרישות חיצוניות כאל קריאה בלבד, אבל אנחנו יכולים גם לשנות את הדרישות או להוסיף פרטים נוספים בתוך סימולינק, ואז לייצר אותם בחזרה אל מסמך דרישות המערכת. בנוסף לדרישות שמיובאות מהסביבה החיצונית, תוכלו גם לייצר דרישות מערכת בתוך סימולינק, ובסוף תוכלו גם לייצר את הדרישות האלה דרך אותו פורמט של ה-REC-IF הסטנדרטי, החוצה לסביבת ניהול דרישות החיצונית. אז הנה סרטון קצר שמראה איך זה מתבצע. אוקיי, אז בואו נגיד שאנחנו מתכננים מערכת מכה מונוסטטית. בבלוק המערכת יש לנו כמה תתי מערכות, שבחלקן יש מודלים של סימולינג ובחלקן לא. אנחנו רוצים לבדוק את ההתנהגות המערכת הזאת בתרחיש מסוים, ולראות האם הביצועים תואמים את מפרט המערכת. אוקיי, אז הנה, זה מסמך דרישות של המקם שלנו. מסמך וורד פשוט שמפרט כמה דרישות פונקציונליות של המערכת. יש לנו כאן כמה פרמטרים כפי שניתן לראות. ועכשיו אנחנו נקשר את המסמך, את המודל, את המפרט המערכתי הזה למודל שלנו. אז אנחנו חוזרים לסיסטם קומפוזר ומשתמשים באפליקציה מובנית בשם Requirements Manager כדי ליצור סט דרישות חדש. מייבאים את מפרט המערכת הזה שהראיתי לכם למודל המערכתי הזה. אוקיי, אז הנה פה אנחנו מייבאים אותו מבחוץ. אוקיי, ועכשיו אפשר לראות שכל הדרישות של המסמך מופיעות כאן בסיסטם קומפוזר למטה. מה שאומר שהן עכשיו מקושרות לארכיטקטורה שלנו. עכשיו אנחנו יכולים לקשר את הדרישות האלה לבלוקים מסוימים במודל, פשוט על ידי גרירה שלהם לבלוק הרצוי. אז הנה אתם רואים, ככה למשל את הדרישות של ה-Target Fluctuation וה-Minimum RCS, נקשר לבלוק של Targets and Environment. הדרישות של Probability of Detection וה-False Alarms יקושרו לבלוק של Signal Processing. במקלט.
אוקיי? והמקסימום unambiguous range יקושר לבלוק של המשדר. אוקיי? אז יש לנו עכשיו בעצם את המודל המערכתי שלנו ברמות רזולוציה שונות, וחיברנו אותו לדרישות המערכת, אוקיי? למודל עצמו. אז עכשיו בוא נדבר על איך אנחנו יכולים לבדוק את המודל המערכתי שלנו אל מול הדרישות האלה. אז תכונה נוספת של System Composer מאפשרת לכם ליצור בדיקות ברמת המערכת שמבוססות על ומקושרות אל אותו מפרט דרישות שלכם, המפרט הדרישות המערכתי. אז זה בעצם אומר שנוכל לעשות וריפיקציה ברמה מערכתית ולוודא את התאמת המערכת לדרישת המערכת המקוריות, לדרישות המקוריות של, של System Engineering. היכולת הזאת לבצע וריפיקציה מערכתית מבוססת סימולציה מאוד חזקה. והסיבה לכך היא שאנחנו בעצם מבצעים בדיקת אינטגרציה מערכתית שמבטיחה שכל רכיב במערכת לא רק עונה על הדרישות הספציפיות שלו, אלא גם הוא יפעל כמו שאנחנו מצפים ממנו כשהוא נמצא בתוך סביבת המערכת כולה. ואנחנו עושים את זה, את כל זה, מהדסקטופ שלנו, בעצם מהמחשב שלנו, בלי שצריך ללכת למעבדה, ובלי חס וחלילה לגרום נזק לפרוטוטייפ שלנו, כשאנחנו מגלים כמה באגים תוך כדי איזה ניסוי. אז הנה דוגמה לבדיקה שמתבצעת על מערכת המקם שהראיתי קודם. אוקיי, אז פה אני משתמש בעוד אפליקציה מובנית בשם Test Manager, זה החלון הזה, כדי לכתוב בדיקה חדשה במערכת. בחלק של ה-Custom Criteria של הבדיקה הזאת, אני כתבתי קריטריון בדיקה בקוד MATLAB, כמו שאתם רואים. מה שהבדיקה הזאת עושה זה פשוט מריצה את הדיטקציות של מערכת המקם דרך גלאי CIFAR כדי לראות כמה המטרות התגלו. עכשיו אני רוצה לקשר בין דרישות המערכת הספציפיות שהבדיקה הזו בודקת לבדיקה עצמה. אז אני פשוט בוחר את כל הדרישות המערכת הרלוונטיות בסיסטם קומפוזר ומעתיק אותן פה לטסט מנג'ר. עכשיו אתם רואים את הפסים הצהובים האלה שם למטה? הם מציינים שדרישות המערכת האלה עכשיו נבדקות על ידי בדיקה כלשהי. ועכשיו כשאני מבצע את הבדיקה אני מקבל את התוצאות על סימולציה בגרף טווח הספק, ומכיוון שהבדיקה גם עברה בהצלחה אז אתם רואים הפסים הצהובים הפכו לירוקים. אגב, ממשק הבדיקות הזה מאפשר לנו גם לבדוק היבטים פונקציונליים של המודל, כמו Model Coverage ו-MCDC. סוגי הבדיקות האלה הם מוגדרים מראש, ולכן אין צורך בקוד MATLAB כדי להשתמש בהם. עכשיו, אנחנו יכולים לבצע בדיקות באופן ידני, באמצעות הדשבורדס, למי שמכיר בסימולינק, על ידי אותות משתנים, על ידי אותות מוקלטים מראש, אפילו לייצר כאן רצף של בדיקות. ניתן לעשות את אותו דבר כדי לבדוק את התוצאות של הסימולציה, כמו שראיתם במודל מקם הזה שהראיתי לכם. גם פה, תוך כדי שימוש בדשבורדס לצורך ההדמיה, ויזואליזציה, או ליצור אוטומציה של התהליך עם מערכות ביצועים ויצירת דוחות אוטומטיים של כל מה שנעשה בתהליך הבדיקות. בסוף, הנה יש לנו כאן שתי יתרונות חזקים לחשוב עליהם כשאתם בודקים את המערכת שלכם בצורה כזאת. הראשון הוא, מכיוון שאנחנו בסביבה הידידותית למטלאב, הבדיקות כתובות בקוד מטלאב, כמו שראיתם בסרטון. המשמעות היא שמהנדס הבדיקות יכול עכשיו לעשות ריוז לבדיקות האלה, בכך שהוא ימיר אותן לסביבות קוד חיצוניות, וישתמש בהן בהמשך בבדיקת האב טיפוס במעבדה. היתרון השני הוא זה. הקשר הזה בין דרישות מערכת, המודל המערכתי וסביבת הבדיקות מאפשר לנו בעצם לעקוב אחרי הדרישות המערכת בארכיטקטורה במהלך תהליך הפיתוח. ככה למשל, אם יש שינוי בדרישת מערכת כלשהי, אנחנו רוצים שצוות הפיתוח יקבל הודעה על זה בסביבת הסימולציה עצמה. ואז כשהם מיישמים את השינוי בדיזיין עצמו, אז אתם כמהנדסי מערכת יכולים פשוט להריץ מחדש את הבדיקות הרלוונטיות ולבדוק אם המערכת לאחר יישום השינוי עדיין עומדת בדרישות המפרט המעודכן. אז בואו נראה את כל זה בפעולה. אוקיי, אז נניח שפה בהנדסת מערכת רוצים לשנות את הדרישות הבאות בשלב כלשהו בתהליך הדיזיין.
בוא נשנה את המקסימום unambiguous range מ-5 קילומטר ל-8 קילומטר. וגם נשנה את ה-target fluctuation מ-non-fluctuating targets ל-swirling case 2. אוקיי, אז עכשיו כשאני שומר את המסמך הזה וחוזר לסיסטם קומפוזר, אני מקבל אייקון קטן שאומר לי שהמסמך המיובה השתנה. אז עכשיו אני צריך לעדכן את המסמך בסיסטם קומפוזר, פשוט אני מייבא אותו מחדש. אוקיי? אחרי שהדכנתי את הדרישות האלה, אני מסתכל על הדרישות שהשתנו, ואני רואה שהן מודגשות באדום, כפי שניתן לראות כאן למטה, מה שמציין בעצם שנעשה שינוי. כשלוחצים על דרישה שהשתנתה, אפשר לראות מיד בצד ימין של המסך, לאילו בלוקים קשורה אותה דרישה, ואיזה טסט קייס גם בודק אותה. אז עכשיו, קל למפתח או למהנדס מערכת, ללכת לבלוקים האלה, וליישם את השינויים הנדרשים. אז הנה אני משנה פה את דגמי המטרות ל-swirling case 2. אוקיי? ואז אני חוזר לדרישה שהשתנתה ואני לוחץ על resolve issue, מכיוון שהשינוי כבר יושם בעצם, אוקיי? עכשיו לגבי השינוי במקסימום unambiguous range. תראו, אני רוצה לבדוק את המערכת על ידי העברה של המטרות למרחק גדול יותר, נכון? לקצה הטווח המקסימלי החדש של 8 קילומטר. אז לאלו מכם שפחות מכירים את סימולינק, אני יכול לקבל את הפרמטרים של המודל בסביבת העבודה של MATLAB שמקושרת לסימולינק, אני יכול לקבל אותם בסביבת העבודה של סימולינק עצמו, או שאני יכול לקבל אותם ממקור נתונים חיצוני בכלל, וזה מה שאני עושה כאן. זה פשוט דרך נוחה לרכז מאגר שלם של נתונים ולייבא אותם בצורה מהירה בפעולה אחת. אז אני מייבא את מערך הנתונים עם טווחי המטרות החדשים, וחוזר לטסט מנג'ר ומריץ את הבדיקה שוב, כדי לראות אם היא עדיין עוברת בהצלחה. אוקיי, אז הבדיקה הסתיימה ואנחנו רואים שהיא נכשלה הפעם. בגרף בצד ימין זה נראה כאילו אני יכול לזהות 3 מטרות. אך עם זאת, גלאי הסיפר שבבדיקה כנראה לא זיהה את כל ה3. אז עכשיו, כשאני חוזר ל-requirements manager, אני רואה שהפסים כולם אדומים, כי הבדיקה שמאמתת את אותן דרישות נכשלה. אז עכשיו, מהנדס המקם ינסה שינויים מסוימים בתכן כדי להתאים אותם לשינויים בדרישות המערכת. אז השינוי הראשון שמתבקש יהיה בסיגנל המשודר, נכון? אז אנחנו שינינו, כמו שראיתם, את צורת הגל ממלבני לליניאר FM. ועכשיו אני צריך גם לייבא מערך נתונים רלוונטי שיתאים לשינוי הזה. המקדמים של המאץ' פילטר השתנו, הספק השידור, רוחב הפולס. אני חוזר לטסט מנג'ר ואני מריץ עכשיו שוב את הבדיקה. אוקיי, ועכשיו, כמו שאתם רואים, המבחן עובר, וגם כשאני מסתכל עכשיו שוב בסיסטם קומפוזר, אז כל הפסים חזרו להיות ירוקים. אוקיי, כי הבדיקה עברה. אז כשחושבים על זה, בעצם צורת העבודה הזו יוצרת סוג של digital thread, אנחנו אוהבים לקרוא לזה, מין חוט כזה שעובר דרך כל תהליך הדיזיין. בעצם, משלב הרעיון בהתחלה, אותו הציור על מפית, אוקיי? דרך המודל המערכתי, ועד לוולידציה ולבדיקה של המערכת המשולבת כולה ובחזרה. זה אומר שתוכלו לעבור מדרישות המערכת והארכיטקטורה הראשונית, וכל הדרך ליצירת קוד סופטוור והארדוור שמוכן למימוש והטמעה. ומכיוון שהכל נעשה בסביבת פיתוח אחת, אנחנו יכולים לראות בעצם את הטריסביליות בין כל דרישת מערכת לקוד הסופי שמיישם אותה בפועל. אגב, עוד יתרון משמעותי שזה נותן, זה שזה מאפשר לכם לבדוק את תאימות המערכת לסטנדרטים מסחריים ולקבל סרטיפיקציה כמו ISO, DO ו-CE. והנקודה האחרונה למחשבה שאני רוצה להשאיר לכם היא זו. כשאתם מסתכלים על הביג פיקצ'ר של תכן מערכת, מההתחלה ועד הסוף, יש כאן בעצם 3 פונקציות עיקריות. אוקיי? יש את פונקציית הסיסטם, פונקציה של הדרישות מערכת. זה, הפונקציה הזו בעצם מכילה את מהנדסי המערכת שדיברנו עליהם לאורך כל הדרך. יש את פונקציית הדיזיין. זה בעצם צוות הפיתוח. אוקיי? ובסוף יש גם את פונקציית הבדיקה. אוקיי? זה בעצם מה שמוכיח שהמערכת שלנו באמת עושה את מה שהיא אמורה לעשות. בהתאם למבנה הארגוני שלכם, ניתן לפצל את 3 הפונקציות האלו בכמה דרכים. פונקציית התכן והנדסת מערכת יכולות להיות תחת צוות אחד,
ותהליך הבדיקות תחת צוות אחר, או פונקציית התכן והבדיקות יכולות להיות תחת צוות אחד, והנדסת המערכת מבודדת מהן במבנה הארגוני, או שבכלל שלושתן יכולות להיות מפוצלות לשלוש קבוצות שונות בארגון. עכשיו, לא משנה באיזה דרך זה נעשה בארגון שלכם, שיטת העבודה של Model Based Design של MathWorks בעצם מאפשרת לכם לחבר ולשלב את כל שלושת הפונקציות האלו במקום אחד. מה שזה עושה זה שזה מאפשר טריסביליות בין כל שלושת האלמנטים האלה, בכל שלב בתהליך הפיתוח, ללא קשר לכמה צוותים מעורבים בתהליך. אוקיי, אז בואו נסכם רגע. אז ראיתם איך אפשר לקחת את הרעיון על המפית, אוקיי, ולפתח אותו וליצור ממנו סכמת בלוקים של ארכיטקטורת מערכת מלאה. ראיתם איך אפשר לחבר מודלים וקטעי קוד לאותה ארכיטקטורת מערכת, וכך להפוך אותה בעצם למודל מערכתי מלא, חי ונושם. ראיתם איך אפשר לקשר את המודל המערכתי לכל סוג של מסמך דרישות מערכת, לא משנה באיזה סביבת ניהול דרישות אתם עובדים. ובסוף, ראיתם איך אפשר לחבר את סביבת הבדיקות לאותו מודל מערכתי, כך שתוכלו לוודא בכל רגע נתון בתהליך הפיתוח שכלל התכן המערכתי עומד בדרישות הנדסת המערכת. שיטת העבודה הזו מאפשרת לנו בעצם לנהל מעקב אחר שינויים בדרישות מערכת בכל שלב בו הם מתרחשים, כך שהקשר בין הנדסת מערכת לצוות הפיתוח נשמר לאורך כל תהליך התכן. והיכולת הזאת היא בעצם מאפשרת לנו תהליך תכנון יעיל וגמיש. חברים, אם המצגת הזו נתנה לכם השראה, תוכלו ללחוץ על הלינק שמופיע פה למטה, או על אותו לינק מופיע בעצם במסך פה בחלון, בצד, והוא ייקח אתכם לדף באתר של MathWorks, בו תוכלו ללמוד עוד על System Composer, זה שעומד פה בלב כל היכולות האלה. עוד דבר, איך אומרים, Don't be a stranger, אוקיי? אני אשמח אם תיצרו איתי קשר ותשאלו אותי כל דבר באימייל שלי שמופיע פה על המסך. כמו שאמרתי בהתחלה, אחרי תכף יעלה רון, המומחה חומרה שלנו, שהולך להמשיך בעצם איפה שאני עצרתי כאן, ולהראות לכם איך לייצר קוד HDL מתוך אותו מודל מערכתי שבנינו. ובזה אני סיימתי את המצגת שלי, אז תודה לכולכם על ההקשבה, ואני אשמח לענות פה עכשיו על כל שאלה שיש לכם.